המציע פנה אליי וביקש להגיד משהו לוועדה. בבקשה, חבר הכנסת איתמר בן גביר. לראש הממשלה בן גביר. טוב, אדוני היושב ראש, יושב ראש הוועדה, חברי חבר הכנסת קיש, וכמובן חברי הוועדה הנכבדים. כפי שראיתם, הייתי בדיונים, שמעתי בקשב רב, וכפי שאמרתי כל הזמן, בלב פתוח, נפש חפצה. היו לי לא מעט שיחות גם היום עם נציגי הייעוץ המשפטי לכנסת, שאני מאוד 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 מעריך אותם. עורך דין סגית אפיק, עורך דין מירי פרנקל שור, עורך דין בעיניי שעושות את עבודתם נאמנה, ואני שמעתי את הערותיהן בעניין ההליך, המהירות של ההליך. שוב, צריך להודות, גם כבוד היועצת המשפטית אמרה את זה כאן בקריאה הראשונה, שדווקא בקריאה הראשונה היה הליך מעמיק, וזה לא כמו בגץ מקביל שדן בהליך מהיר, אלא להפך, יש כאן הליך יסודי. אבל עדיין, נוכח ההערות על הדברים בחקיקה בהליך להכנה לשנייה ושלישית, אני החלטתי כדלקמן. ההליכים שמדברים על כפיפות משטרת ישראל, התוויית מדיניות ועקרונות, התוויית מדיניות בחקירות, שמירת סמכויות ופרסום פקודות של משטרת ישראל, כל אלה ישארו, נצביע עליהם בעזרת השם. אני חושב שעשינו כאן הליך מעמיק מאוד, ממצה. אלה בסופו של דבר סעיפים שאתם בעצמכם, אפילו חבריי באופוזיציה, דיברתם על כך שהשר רשאי, צריך, ראוי, שיקבע מדיניות, ועל כך אני עומד ומתעקש. לגבי הסעיף שמדבר, סעיף 1, ב' וג', שמדבר על המפקח הכללי נתון למרות הממשלה וכפוף לשר, והדרג הפיקודי העליון במשטרה המפקח הכללי, ולגבי הסעיף 8A שמדבר על זמני טיפול בתיקים, אני השתכנעתי שאפשר להביא אותם להצבעה במועד מאוחר יותר, בשבועות הקרובים, לא צריך למשוך את זה, אבל אפשר לעשות עוד כמה דיונים ממצים, ואני חושב שבנסיבות הללו באמת נפצל. שוב, עוד פעם, כדי שלא תהיה אי הבנה ואף אחד לא יתבלבל, כפיפות משטרת ישראל מצביעים בימים הקרובים, התוויית מדיניות ועקרונות מצביעים בימים הקרובים, התוויית מדיניות בחקירות, אמרתי כבר את הסעיפים, אני אגיד עוד פעם, אני אמרתי את הדברים, ושמירת סמכויות ופרסום פקודות משטרת ישראל, כל אלה מצביעים בימים הקרובים, היתר נוכח הטענה של הליך שאולי צריך להעמיק בו יותר, יפוצל, ואני חושב ואני מצפה עכשיו, אחרי הדברים הללו, התועלת לעשות הצבעות שלושה שבועות, משה, אין לי בעיה. בינתיים מה שחשוב לי זה המדיניות, מה שחשוב לי זה המרות, משטרת ישראל נתונה למרות הממשלה, השר הממונה על משטרת ישראל מטעם הממשלה זה אני, ואלה הדברים שחשובים לי, כמובן התוויית מדיניות, התוויית מדיניות בזמן חקירות, על אלה עשינו דיונים ממצים, אין צורך לדחות אותם, נצביע עליהם בימים הקרובים, ואני חושב ואני מצפה שחבריי בקואליציה שיוצאת, האופוזיציה העתידית, יצביעו ויתמכו בהצעה הזו. תודה. חבר הכנסת בן גביר, אני רוצה להגיד שבאמת כל הכבוד, שכמה שהחוק חשוב לך, ואתה מוכיח שוב ושוב שאתה בן אדם שמקשיב, בן אדם שלומד, ולמרות ההתחות שהיו פה כלפיך במהלך הימים האלה, אתה כן מוכיח שמה שאכפת לך ומה שחשוב לך זה להעביר את החוק הזה בצורה הטובה ביותר, המיטבית ביותר, ובהתאם להערות שנשמעו גם מחברי האופוזיציה, גם מהייעוץ המשפטי, ואני חושב שאתה עושה דבר נכון, והחוק הזה בסופו של דבר, אם לא עוד שבוע, אז עוד כמה שבועות, שנעשה את זה באמת כמו שצריך, יעבור. עכשיו, אני רוצה להגיד רק עוד משפט אחד, אולי עוד משפט אחד, כי אימו עלינו פעם אחר פעם, היו כאן מי שאמר, בגץ זה המגרש הביתי שלנו, ונלך לבגץ, ונלך לבגץ. אני, נראה לי אתה כשלעצמי, על הפקודה? אני כשלעצמי חושב שחמור מאוד שנאמרים דברים כאלה, אבל אין לי ספק. נראה לי אתה אמר את זה. אבל אין לי ספק. לא להפריע, חבר'ה. אבל אין לי ספק. אתה מומחה לבגץ. אבל אין לי ספק שאחרי הדברים הללו, בוודאי
בוודאי בית המשפט לא רק שלא יתערב, אלא באמת החקיקה שמובאת כאן, ההליך היסודי הממצה, בקיצור הדברים שדענו בהם, הבנת שגם לך אין ספק, יש אופוזיציה, אין ספק, יש אופוזיציה בישראל, אין ספק, אתם שבוע יורדים עליו, נכון, שהוא לא מקשיב ולא נכון. מוכן לקבל. עכשיו שהוא אומר את זה, אתה אומר לו התקפלת, שזה לא יכול לעבור. אין לכם בושה? אופיר, אין לכם בושה? אתם אומרים עליו שבוע שהוא לא מקשיב? שהוא מזיז את הסעיפים, אתה אומר התקפלת? זה מראה כמה אתם צבועים, כמה אתם מפרובינציה. החוק הזה לא מעניין אתכם באמת. מעניין אתכם שזה איתמר בן גביר, זה הדבר היחיד. אנחנו פה להילחם על החוק הזה, יש סיבה.